השבוע בסדר חברתי. משמרים את הקונסנזוס על השידור האחיד והממלכתי של ערוצי הטלוויזיה. ישראלים ופלסטינים בטקס יום זיכרון משותף. אנחנו פה ביחד היום בערב בגלל שחלק מאיתנו כואבים. מפת הנכבה, היישובים שהיו ואינם. העריכה של המפה, הבחירה של מה לסמן על המפה, זה אין בשום מפה אחרת. דיר יסין, ההיסטוריה עודנה נכתבת. היום בדיעבד אפשר לקרוא את ההסכם ולראות שאנשי דיר יסין הסכימו לתנאים מאוד מאוד מגבילים. 15,000 צועדים שווים הביתה. צריך להכיר תמיד שהמדינה הזו קמה על עוול היסטורי. סדר חברתי, מהדורת האקטואליה של הטלוויזיה החברתית. כ-45% צפייה, זה הרייטינג לא זכו טקסי הזיכרון והעצמאות הממלכתיים בערוצי הטלוויזיה. הטקסים שודרו בשידור חי בערוצים 1, 2 ו-10. מי שרצה לצפות בטקס או אירוע שאינו ממלכתי, לא יכולה לעשות זאת. ערוצי התקשורת בחרו לשמר את הקונסנזוס. הערוץ הראשון כבר העז בעבר לשדר גם טקסים אחרים, אך בעקבות תרעומת, החליטה מועצת הרשות כי תשדר טקסים ממלכתיים בלבד. ומה עם הערוצים המסחריים? תקנות הרשות השנייה לטלוויזיה ולרדיו לא מחייבות לשדר דווקא את הטקסים הממלכתיים. בחוק יום הזיכרון נכתב כי תוכניות השידורים יביעו את ייחודו של היום. אז מדוע אם כן בחרו שלושת הערוצים הנצפים בישראל להעביר את הטקס הממלכתי בלבד? מהרשות השנייה נמסר כי בחירת תכני השידורים בימי הזיכרון והעצמאות נתונה לשיקול דעתם המקצועי והבלעדי של עורכי התוכניות אצל הזכיינים השונים. המהדורה שלנו, השבוע, מביאה טעימות, מתכסים ואירועים נוספים שנערכו השנה לרגל ימי הזיכרון והעצמאות. אחד האירועים האלטרנטיביים הבולטים הוא טקס יום הזיכרון המשותף לישראלים ולפלסטינים שמארגנת תנועת לוחמים לשלום. אם בשנים הראשונות לטקס הגיעו מאות, בטקס הנוכחי, השמיני במספר, 2,500 אישה ואיש גדשו את האולם. דבר שמעורר תקווה אצל לא מעט מפעילי השלום. من قلبي سلام انا خوشب شذا الاצאه שלנו כארגון ישראלי פלסטיני להסתכל על המקום הקשה הזה של השכול של הסכסוך שלנו שעדיין גובה את הקורבנות להסתכל על זה ביחד ולראות שיש צד שני שרוצה שלום זה שאנחנו באים ומזדהים אחד עם השני ומכירים בשכול משני הצדדים זה לא אומר שאנחנו מבטרים שני הצדדים על האינטרס שלנו ועל מה שאנחנו מאמינים. ואנחנו פה ביחד היום בערב בגלל שחלק מאיתנו כואבים. והם כואבים בגלל שהם מתגעגעים לנוכחות של מישהו שהם אהבו מאוד. מישהו שכבר לא פה ומישהו שכבר לא פה בגלל אלימות מאורגנת. אלימות מאורגנת היא האלימות שנראית לגיטימית, שנראית צודקת, שנראית הכרחית, שנראית בלתי נמנעת לקבוצה שמבצעת אותה. אני כעסתי על הפלסטינים שרצחו לי את הילדה. אני כעסתי על צה"ל ועל כוחות הביטחון שלא השכילו לסכל את הפיגוע הזה. אני כעסתי ואני עדיין כועס. על המדינאים בשני הצדדים שבמשך כל כך הרבה עשרות שנים לא מצאו דרך לסיים את הסכסוך. אני כעסתי על אלוהים, מה כבר אני עשיתי שמגיע לי כזה גורל? אני כעסתי על עצמי, איך פספסתי את התפקיד הכי חשוב של הורה בחייו, להגן על ילדיו. גם השנה נמנעה מפלסטינים שהוזמנו להשתתף בטקס הזכות להגיע אליו. ורק ברגע האחרון ולאחר מאמצים רבים, אישרה הפרקליטות ל-45 פלסטינים בלבד להיכנס לישראל. הסתכלו על הרשימה ואמרו זה מנוע, זה שבק, זה מהמשטרה, זה... לא. תפסו את הרשימה, אמרו, הטקס לא מתאים לנו מבחינת ערכים, ולזה אנחנו מבטלים את הטבלה הטוטלית. הייתה ישיבה ברמה של הפרקליטות לבדוק את הנושא, ואז יצאה החלטה שהם יאשרו רק כ-45 שמות, שוב, לא מתוך בחינה של שמות, בתור החלטה מספרית,
אני באתי ליד ושם כדי להכיר את הכאב היהודי. אני באתי מהדרום לצפון, זוחל באוטובוסים ובנסיעות ומחסומים כדי להגיע לפה, להגיד אני משתתף בצערכם, והכאב הוא אותו כאב והשכול הוא אותו שכול. הוא לא סתם בן אדם שמתיימר, אנשים שאיבד בסם ערמין את הבת שלו, ג'מאל קסס איבד 3, ועוד ועוד ועוד. למה אתם מונעים מאיתנו? כאילו זה הדבר הכי שמקרב אליו. אם אני לא מתקרב אליך בשעת הצער, אז מתי אתה רוצה שאני אתקרב אליך? רודף ונרדף, מכה ומוקף, מתי ייגמר הטירוף הזה? ומה השתנה לך? מה השתנה? אני השתניתי לי השנה. הייתי פעם כן. אירוע נוסף נערך בערב יום העצמאות הישראלי במסגרת ציון 65 שנה לנכבה. מפת הנכבה הראשונה בעברית הושקעה על ידי עמותת זוכרות. המפה מציינת את היישובים שנהרסו בארץ מראשית הציונות עד המלחמה ב-1967. עריכה של המפה, הבחירה של מה לסמן על המפה, זה אין בשום מפה אחרת. והיא גם עשויה בצורה כזו שהיא עשויה כשתי שכבות, כלומר יש שכבה של רקע דהוי שזו המפה של היום, ומה שמובלט על המפה הזאת זה היישובים ההרוסים. בשונה מהשנה שעברה, אז נמנעה הפעולה על ידי המשטרה, השנה הצליחו פעילות ופעילי זוכרות לצאת לרחובות ולחלק את מפת הנכבה הטריה לעוברים ולשבים. היי, מכיר את זה, נכבה של... הנכבה. כן, מכיר. אני יודע שיש 400 כפרים שגיש. אז זהו, שפה לדעתי מוכרים אפילו יותר, כן? יופי, איזה כיף. זה שתדעו את ה... לאן אפשר להגיע? נכבה של הנכבה? אתה דורך על היסטוריה של היהודים, דורך עליה, ואני אישית מתביישת בך. אחד מ-678 הכפרים שהוחזרו למפה הוא דיר יסין. בליל 9 באפריל 1948 נהרגו בכפר מעל ל-100 אנשים, גברים, ילדים וזקנים, בפעולה שביצעו המחתרות הישראליות. למול הגרסה הפלסטינית הטוענת שמדובר בטבח שהונע משנאה ותאוות נקמה, עומד הנרטיב הישראלי שמתאר קרב נוסף והכרחי בשרשרת הקרבות של מלחמת העצמאות. אך לאחרונה נשמעים גם קולות אחרים בישראל, קולות המעלים שאלות רבות בנוגע לאמת ההיסטורית שמאחורי פרשת דיר יסין. I was born in this house in 5th February 1938. And I have to leave it in 46. We were neighbors, we were so friendly, and as a matter of fact, 3-4 months before the attack on Deir Yassin, we had a peaceful, we have a letter of intent together about 10 people from Givat Shaul and 10 people from Deir Yassin, the elder people, they have signed a treaty that there will nobody will have any atrocity on the others. But unfortunately, after 2 months of that treaty, we were attacked, and our village was usurped. היום בדיעבד אפשר לקרוא את ההסכם ולראות שאנשי דיר יסין הסכימו לתנאים מאוד מאוד מגבילים, רק שיעזבו אותם בשקט. ולמרות הכל, זה לא עזר להם בתשעה באפריל להיות מותקפים ונטבחים על ידי האצ"ל והלח"י בעיקר. אבו חאלד אמר שההגנה לא אהבו את ההתקפה. אנחנו היום יש מסמכים שיוצאים מהארכיונים ובעצם מלמדים שההגנה קודם כל ידעו על ההתקפה, ובשלב מסוים אף עזרו לאצ"ל וללח"י להמשיך את המתקפה בתוך הכפר. הזקנות של דיר יסין, אני ראיינתי כמה פליטות, ואם מחמוד מספרת שהאנשים עשו את הדרך מהכפר כדי לברוח לכיוון עין כרם, עמדו כאן גם חיילות וגם חיילים של האצ"ל ושל לח"י, והם לקחו מהתושבים, מהאנשים, את דברי הערך שהם החזיקו. הוא היה אחראי על... היה בתפקיד לוגיסטי, שהיה אמור היה לאסוף את את הפליטים או המגורשים, והוא היה גם אחראי על איסוף שלל או ביזה. המבצע היה מבצע נקמה, ובכל מקום שאנשי האצ"ל נכנסו, השאירו רק הרס גופות בדם. בעזרת השם, הפעם הרבה רשימות יותר גדולות. נכבה, נכבה, נכבה עליכם. ככה תמותו, ככה תקברו אתכם, איך תהיו, ככה. רק לקבור אתכם. בתוך האדמה, לקבור אתכם. I want to begin with apology
for this behavior of people that we are, you know, Israeli Jews. They are also Israeli Jews. Okay, some of us are Israeli Jews. And for me, I'm really ashamed and sorry. And I think it's really terrible that these people are calling to kill you here. ההיסטוריה כידוע נכתבת על ידי המנצחים, אך השבוע נדמה היה כי הקרב על דיר יסין טרם הוכרע. ולניסיון נוסף לאתגר את הנרטיב הציוני. כמדי שנה ביום העצמאות התקיימה גם השנה צעדת השיבה. השנה צעדו כ-15,000 מפגינים לעבר שרידי הכפר העקור חובייזה ברמות מנשה, תחת הסיסמה לא מוותרים על זכות השיבה. היום העצמאות של ישראל הוא היום גם שקרתה הנכבה של העם הפלסטיני. צריך להכיר תמיד שהמדינה הזו קמה על עוול היסטורי, על קטסטרופה שנגרמה לעם אחר. בשבילנו זה לא יום חגיגה, לא היה כאן שחרור ב-48 משלטון זר, אלא היה שחרור משלטון זר אחד ובא במקומו, מבחינתנו הפלסטינים, שלטון זר ואכזר יותר. שגירש את תושבי הארץ וירש את אדמותיהם. ולסיום, מה בדבר עצמאות כלכלית? בשבוע הבא תכונס הוועידה הלאומית החמישית לאנרגיה ותדון, איך לא, בגז הטבעי שהתגלה מול חופי ארצנו. במקום ייפגשו יזמי אנרגיה, משקיעים ומעצבי מדיניות, אגב, כולם גברים, אשר שוקלים למכור את הגז הטבעי של ישראל גם לחול, לכל המרבה במחיר, על חשבון העצמאות האנרגטית של ישראל. ב-22 באפריל, יום שני בבוקר, ב-8, נתייצב מול מלון הילטון בתל אביב בקריאה לא למכירת הגז הטבעי הישראלי. חשוב להגיע. אם אתם מחפשים סיבה טובה או ראויה נוספת להפגין במקום, הנה. בכנס ינמו 34 גברים ושתי נשים בלבד. שתי נשים? עד כאן סדר חברתי להפעם. נתראה במהדורה הבאה.